שוב שלום לכם. מי מאיתנו לא מכיר את זה? מאוד רוצים לכוון לעבר מטרה מסוימת, אבל בין לבין יש הסחות דעת שמפריעות לנו לסמן וי. זה בדיוק מה שקורה בסיפור של שי עגנון, המלבוש, חייט שמקבל מתנה ונסחף לתאוות החיים שמסיחות את דעתו. עכשיו תיאטרון אספקלריה מבצע עיבוד מחדש לאותו סיפור. מצטרפים אלינו כעת מנכ"ל התיאטרון, חגי לובר, והשחקן, הזמר והקומיקאי מוטי גלעדי. שלום לשניכם. שלום, שלום, שלום. שלום, שלום. דבר ראשון, מדובר בפנינה ספרותית של שי עגנון, שכעת אתם הופכים להצגה. ספרו לנו. ההצגה היא עיבוד לסיפור של שי עגנון. שי עגנון כתב סיפור מאוד מיוחד על חייט שמנסה לעשות מלבוש שניתן לו מאת השר, והוא לא מצליח. כל הזמן הוא עסוק בדברים אחרים, כל הזמן הוא גולש לדברים אחרים, והוא לא מצליח לסיים. זה בעצם אלגוריה מאוד מעניינת לחיים של כולנו קצת. לחלוטין. מוטי, אנחנו רגילים לראות אותך בתפקיד הקומיקאי. איך זה עבורך לשחק כעת בדרמה ועוד של שי עגנון? בשבילי זה קצת גיוון. אפרופו הסטריאוטיפ שנדבק אליי כבדרן וקומיקאי וחקיין, אז אני חייב להודות שבמקורי אני קודם כל דרמטי. ואם מדברים על הומור, אז הומור הרי הוא תוצאה של דרמטיזציה של החיים. בשורה התחתונה אני לא רואה את ההבדל בין להעביר משהו קומי על הבמה או דרמטי על הבמה, אבל אני חייב לציין שהפעם זה, אני, איך אומרים, עף על התפקיד הזה, והוא יוצא מוטרף. אני משוכנע שהקהל יאהב אותו וגם את תפקידים שעל ידי. שכולם אני. כן, תשמע, יש כאן קאסט משובח, גם דני שטג אגב משחק בהצגה. ספרו לי קצת על העבודה ביניכם, איך זה עובד? אני חושב שמוטי, חוץ משלל תכונות טובות שיש לו, יש לו גם יכולת לשמוע, לעבוד קשה על הבמה, והאמיני לי, הוא עובד קשה, והוא עומד וקם ושוכב, ובאמת זה... וסובל ומתענה, ורגע הוא נשמה, ורגע הוא חי, ורגע הוא לא חי. אבל, אתה יודע, זה כיף, זה משהו בשל, מבינה? כן. נראה... אולי באמת תשאיר לנו קצת, חלק ונפקד. והנה עוד דבר שזמר. נירש. טוב, אותי שכנעתם. בהצלחה, חברים, תודה. תודה רבה. תודה רבה.